אשתף אתכם בכתבתו של שחר בן פורט. סבל, האם הוא צעד הכרחי? בחיים המאתגרים שאנו חיים, רבים סובלים סבל של ממש. האם יש ביכולתנו לשנות זאת, ומדוע אנו סובלים כל כך? חכמים ומוארים ממני אמרו כי מכל, כי סבל הוא תוצאה של התפיסה שלנו, של הציפייה שלנו ממצב מסוים. קחו לדוגמה מינוס בבנק, מצב המחייב אותי לחיות בצמצום מסוים, לוותר על דברים שאני לא יכול לקנות או לעשות, ולא להתמודד עם שאלות, החלטות שאיתן מתמודד כל אדם שיש לו כסף. זה יכול להיות מצב קשה לחיות בו, אבל מתי מינוס בבנק הופך לסבל? כאשר יש לי טענות לעצמי ולמצב הזה, כאשר אני כועס כי אני לא נמצא במצב הכלכלי שבו אני רוצה להיות. כאשר אני מרחם על עצמי ואף משתמש במצב הזה כדי לגרום לאחרים לרחם עליי. חשוב לי להבהיר כי הרצון שלנו בשינוי הוא חשוב. איננו אמורים להסתפק במועט בחיים שלנו בכל התחומים. אם משהו חסר לי, זו זכותי ואף חובתי לעשות עבור עצמי את הטוב ביותר כדי לקבל את זה. העניין הוא ההתייחסות שלי למצב שאותו אני רוצה לשנות. אם אני מגיב אל המצב בכעס, בטענה ובמסכנות, אני גם סובל כל עוד אני נמצא בו, וגם מעריך את משך הזמן הדרוש לי כדי לשנות את המצב הזה. מדוע אנו מתמודדים עם קשיים? יש סיבה שבגללה אנו מתמודדים עם הקשיים השונים, והסיבה אינה גורל או קרמה, או כי אנו זקוקים לתיקון. אנו לא מכונה שהתקלקלה. אנו הוויות רוחניות בגוף אנושי, וחסרה לנו ידיעה של מי אנחנו באמת, ואהבה לחלקים השונים במי שאנחנו. הקשיים באים להזכיר לנו, להעמיק פנימה, להכיר את עצמנו, לרפא את המקומות הפגועים ולחזק את המקומות הבריאים. זה אינו קל בהחלט, אבל ככל שנבין זאת ונתמסר לתהליך שאנו אמורים לעבור בדרך לשינוי, התהליך יהיה קל ונטול סבל יחסית. וגם יותר קצר, בכך שאנו מסכימים לעבור את מה שאנו עוברים. אנו מזהים מהר יותר את מה שעלינו ללמוד על עצמנו ולרפא בעצמנו.